כל כך התרגלנו כבר לאלימות בין יהודים לבין ערבים, שאלימות על רקע עדתי נראית פתאום תלושה ושייכת לתקופה אחרת לגמרי, אבל זה מה שקרה בשכונת בת גלים שבחיפה, זו לפחות החשד, חבורת צעירים ממוצא מרוקני תקפה שני אחים ממוצא רוסי. שלום לכתבנו בחיפה יוסי מזרחי. שלום אורן. בואו נתחיל עם התמונות. קודם כל תסביר לנו אולי מה אנחנו רואים ברגע שנתחיל לראות אותם. הנה. אנחנו מדברים על הכניסה לבית החולים רמב"ם, 40 מטרים מהכניסה, שכונת בת גלים, חיפה, יום שישי לפני כשבועיים. שני צעירים, אחים, מיכאל ויבגני, מגיעים לשם לקבל טיפול רפואי עבור אחד האחים. בכניסה הם נתקלים בחבורת מקומים, לפחות 10 מהם. מסיבה שניגע בה אחר כך, מתחילה במקום קטטה המונית, אבל קטטה פשוט בלי גבולות. אפשר לראות בקטטה הזאת גם מכות, גם בעיטות, אבנים, בקבוקים, עלות, וגם בשלב שיבגני ומיכאל נמצאים על הרצפה, אחד מהם בלי חולצה, פשוט מנסים להתחנן, להרים ידיים. מה הסיבה? להגן על הראש, זה לא עובד. וניסינו לברר מה הסיבה. ממה שמתברר כרגע, אז לפי הכללות, מה שנשמע בזירה הזאת, ככל הנראה יבגני ומיכאל הם שמות לא הכי פופולריים בבת גלים. הם הגיעו ביחד עם חבר שחום אור, אבל גם מדבר רוסית, עולה מרוסיה, וזה היה אטרקציה עבור כמה מקומיים שגרים שם ככל הנראה. מילה אחת הובילה לדחיפה שנייה, ומשם לקטטה. זה עבר מהר מאוד. לפי הכללות אפשר להבין שהקטטה באופן כללי, אם נחבר אותה, כל מה שהיה בהתחלה ובסוף זה רוסים נגד מרוקאים, למרות שאנחנו נמצאים הרבה שנים מאז העלייה הרוסית, גם העלייה ממרוקו. בוא נשמע כמה דברים שאומר לנו יבגני, אחד המותקפים. אני כל הזמן חשבתי איך לקום, ואיך שאני קם, מישהו עוד פעם נותן עם אבן, עוד פעם נופל, עוד פעם קם, עוד פעם עם אבן. ככה זה היה. תשמע, זה נראה כמו לינץ' לכל דבר, ואיך זה קורה שם? זו כנופיה שמסתובבת באזור? זה נראה די מאורגן, כי הכנופיה הזאת חיכתה שם, הייתה שם, חיפשה איזה סוג של טריגר כדי לתקוף. מה שיותר הזוי בסיפור הזה, שמיכאל, האח הגדול, מגיע לבית החולים רמב"ם אחרי ששעה לפני כן הוא הותקף לטענתו על ידי שוטר, קיבל מכה בראשו, וזו הסיבה שהוא הגיע לבית החולים רמב"ם מלכתחילה. שם מתחילה הקטטה השנייה, הקטטה אלימה במיוחד, ורק בזכות המאבטחים של בית החולים, זה קרה בכניסה לבית החולים, זה הסיבה שזה גם מצולם בשתי מצלמות, לא ממש הפריע לתוקפים שהם מצולמים, גם ידעו שהם נמצאים ליד בית החולים. דקה וחצי אחר כך קב"ט בית החולים שולח את המאבטחים שלו החוצה, אז הם נמלטים. בואו נשמע את הדברים. בת גלים זה שכונה שלהם, איך שאני יודע. בלילה לא מסתובבים שם רוסים. תגיד, יש כנופיה כזו שמסתובבת באזור ומחפשת אלימות, איפה המשטרה בכל הסיפור? יש עצורים? הצד אולי היותר עצוב של הסיפור במקרה הזה, אין חשודים, אין עצורים, אין כתבי אישום. לפי מה ששני האחים טוענים, אף שוטר אפילו לא גבה מהם עדות בצורה מסודרת, כך שנכון לעכשיו, לא ברור אם בבת גלים או ליד, החבורה הזאת ממשיכה להסתובב חופשי. יוסי, תודה רבה לך. תודה.